עולם, אנחנו בשאלה מספר 7. נתון לנו ש-y שווה למינוס x. נתון לנו בנתון השני ש-x גדול מ-0, זאת אומרת ש-x הוא מספר חיובי. איזה ביטויים שונה בערכו משאר הביטויים? בעצם איזה ביטוי הוא לא כמו השאר? שבגלל שכל השאלה פה בנעלמים, יהיה לי אולי נוח להציב מספר. x הוא גדול מ-0, אז בוא נגיד ש-x שלנו זה 2, אז y שלנו יהיה מינוס x מינוס 2. עכשיו נבדוק את התשובות. תשובה אחת, x בחזקת 3. 2 בחזקת 3 נותן לנו 8. תשובה מספר 2, y בחזקת 3. y בחזקת 3 זה מינוס 2 בחזקת 3. זה נותן לנו מינוס 8. אני מזכיר, חזקה אי-זוגית על מספר שלילי משאירה את הביטוי בצורת מינוס. כעת קיבלנו כבר שתשובה אחת וכבר תשובה שתיים הן שונות אחת מהשנייה. זאת אומרת שהתשובה הבאה, תשובה שלוש, היא זאת שתקבע לי מה התשובה הנכונה. אז שלוש, יש לנו ערך מוחלט של x שזה 2 וכל ערך מוחלט הוא בחזקת 3. נזכיר שערך מוחלט הופך כל ביטוי בפנים לביטוי חיובי. אז 2 בערך מוחלט זה 2, כל זה בחזקת 3, זה גם נותן לנו 8. ולכן התשובה שהיא שונה היא תשובה מספר 2. עכשיו בגלל שהצבנו מספרים מהראש, אני חייב עדיין לבדוק את כל התשובות. בואו נסתכל על 4. יש לנו ערך מוחלט של מינוס 2 בחזקת 3. מינוס 2 בערך מוחלט הופך להיות 2, וכל זה בחזקת 3, לכן קיבלנו 8. שוב, דרך לבדל את עצמי.